לקראת סיום יום העבודה התחילו הפועלים המקצועיים לעשות גם את המרפסת, עריכים דמוי פרקט, מדהים. בואו נראה בשאר החדרים, את הסלון כבר סיימו, התחילו גם לשים פאנלים, מאוד מאוד חרוצים ומקצועיים. גם את השירותים. וגם את המרפסת כביסה, אהלן. איזה יופי, איזה יופי. כל הכבוד, כל הכבוד. בוא נראה את שאר החדרים. הנה החדר ממד. גם סיימו למעט הפאנלים. את החדר הזה כבר ראינו. עוד חדר סיימו. חדר השינה סיימו. כולל עד חדר הבנות. עשו! עשו! אה, טוב. סליחה.